אוקיי, דבר אחד שאתם עוד לא יודעים זה שבעצם אני עשיתי את כל הסבב סוכות הזה כדי לאכול קצת, כי אני בעצם לא אכלתי מתחילת סוכות, אבל אחרי דבר לא, כנראה לא קולט את זה עדיין, למרות שאני אשפיזין אצלי, לא מביאה לי שום מאמינים ושום דבר לאכול כאילו, ואנחנו נראה אולי היום זה יהיה שונה, כי כבר קצת נגמר לי הכוח. אז הנה אנחנו כבר מתקרבים פה לסוכה, הנה והנה חדו פה, ונראה, בוא נראה מה יהיה. שלום, ילד, מה זה? למה אתה כל כך עייף? אני כבר קצת עייף, אני לא... אני שתיתי הרבה, אבל זהו, אני... זהו. ילד, איפה האנרגיות שלך? איפה האנרגיות? אני אולי לא אכלתי ארוחת בוקר, אני לא יודע. ילד, אתה 5 ימים פה ולא אכלת כלום? תגיד לי, אתה שפוי? אולי, כאילו. מה זה? איפה ההורים שלך? כאילו, אולי, אני חשבתי שאני אתארח פה, וזה... ילד, חמוד, חדווה לא מאכילה את אף אחד, אין אוכל חינם. תקשיב, אבל מה נעשה? יש לי רעיון. מה אם נעשה? אתה רעב, אולי תכין לחדווה משהו לאכול? מה אתה אומר? יש לי רעיון, נעשה ככה. אנחנו נעשה מאסטר שף. כל אחד יכין את האוכל שהוא מכין גם ככה ביום יום שלו. לא איזה משהו גרנדיוזי, איזה משהו כזה, משהו רגיל ככה, אבל בצלחות יפה יפה יפה. וישלח לחדווה ולכל החברים פה בוואטסאפ, ואנחנו נראה מי הכין את הצלחת הכי יפה. וזה יהיה תחרות, ואחרי זה נושא פרסים. ואני אבוא לאכול אצל מי שהכי טעים. לא ילד, אתה גם תכין, אתה גם אין אוכל חינם. אני גם אכין. זהו, ולך תתחיל להכין, לך תתחיל להכין. ביי, ביי, ביי.